עופר, מתחילים עבודים, עופר! אל תזוז. There once was a wealthy man who had a wonderful idea. ראית את החדשה? קוראים לנטה, בשכבה שלנו, היא שלי. אני יכול להתחיל איתה, אני אמרתי קודם. מה קרה לכם? מה, מה, כלום? איך אתה יודע איך קוראים לה? אני מהיר, ארז, זה הבדל בינינו. אני קיבלתי את המהירות ואת היופי, ואתה את המחשבות העמוקות. אם יש לך חלום ואתה מאמין בו, לך איתו עד הסוף, ושום דבר בעולם לא יכול לעצור אותך. כשאני אהיה גדול אני אעשה סרטים. אני אעשה סרטים מצוינים. אם יש דבר אחד שאח שלי טוב בו, זה בלזיין את השכל. לבן שלך יש שטף טוב במוח. מה קרה? הוא סיפר לך שרוצה את האינסטלטור? הוא נפל פעם על הראש ואת הסתרת את זה ממני? אני צריכה לספר לך משהו. יש לנו סכם כבר מהפגיעה, אנחנו מתחלקים בבלגן. יש צד אחד שזה הצד של המשפחה, איפה אתה? אני פה. אני לא צריכה כסף, אני צריכה עזרה בבית. תגידי עוד פעם את מה שאומרת עכשיו, אני אעזוב אותך. אתה סתם פחדן. זה לא נכון, אני מאמין בנאמנות מוחלטת, גם במשפחה, גם באחים וגם בחברים. כל אחד בוגד כשזה נוח לו. אח שלי התאום, אני שומר עליו, הוא שומר עליי, ככה זה. הילד שלך סובל. הוא אמר לך משהו? את החלום שלי, אני מזכיר לך, מישהו גנב ממני. לא הפסדת כלום, אני אוכל חר. האדם היחידי ששמחתי עליו בחיים. משפחה זה כמו כף יד. כל אצבע לבד נשברת בקלות, אבל כולכם ביחד, אף אחד לא יוכל לנצח אתכם. מגניב. מגניב? כן, זו מילה חדשה, סבתא חושב שהוא ימציא אותה. זה לא יתפוס. יתפוס. זה לא יתפוס המגניב הזה. גם בסלמת כף אחד לא ימין.